כל אני רוצה להגיד לכם, אני ודוקטור אריאל מכירים המון המון שנים, עבדנו באותו ארגון הרבה שנים, הוא איש מאוד צנוע, לא יודע אם הוא הזכיר את זה אפילו במעט, אבל הוא נחשב אחד ממומחי הסייבר העולמיים, במיוחד לנושא תקיפות יריב. כן, אז זה אני אגיד, ואנחנו מכירים מעל שני עשורים. בסדר? אני יודע שאני נראה צעיר ומדהים, וחתיך אש, אני בן 45, יליד שנות ה-70, אז גם מאחורה יש כבר מעל שני עשורים במערכות ביטחוניות. לא, לא, מעל שני עשורים במערכות ביטחוניות, שמהן פרשתי לפני שנתיים, אבל לקח בערך שבועיים לטלפן אליי ולהחזיר אותי בתור, מה שנקרא, אאוטסורסינג, בתור יועץ. הם טענו שחלק מהידע שלקחתי איתי קשה לשחזר, אז אולי שאני אחזור קצת, אז חזרתי. אז אני עדיין פעיל במערכות האלה. לצערי זה גם לא כנס ביטחוני, אז חלק גדול ממה שאיננו ראו ואוזנינו שמעו, לא נצליח ולא נוכל לחשוף, אבל יש מאחורינו הרבה מאוד ידע. אני מרצה בעוד כל מיני מכללות, אז אני יכול להגיד לכם שמה שמיוחד בתוכנית הזאת זה זה. אתם יודעים מה זה? כן, hands on. אנחנו לא עוסקים רק בתיאוריה, אם כי תיאוריה היא חשובה, אבל כמו כל דבר בחיים, זה שלמד את תורת העץ לא הופך אותך נגר, זה שלמד את המוסיקולוגיה לא הופך אותך נגן, וגם זה שלמד את איך נראה פרוטוקול ICMP לא הופך אותך איש מחשבים. אז אנחנו עושים חיבור של שני הדברים, בסדר? ואנחנו נעסוק גם בתיאוריה, אין מנוס ממנה, אבל גם בהרבה מאוד פרקטיקה. יש פה אגב מישהו שהוא כן עם רקע בנושא, מה, תוכנתים, אנשי סיסטם? כן, בוודאי. מלהתקין מערכת הפעלה ועד כתיבת קוד. יש פה אנשים שהם כותבים קוד? כן, יש הרבה? יפה. מה זה? אז ככה, אז בוא ניגע במשהו שהוא יותר מעניין את האדם הפשוט בבית היום. אפשר להגיד למשל שנושא של תקיפות, סייבר וכולי, זה היה פעם נחלתם של ארגונים, בסדר? בנקים, מוסדות ביטחוניים, מוסדות גדולים, ומה שקרה ככל שהעולם התקדם והמחשוב נהיה יותר ויותר הום קונסיומינג, אז אנחנו מוצאים את עצמנו מתקפים גם כאנשים סתם שלא קשורים לכלום. מה לדעתכם מקפיץ מאוד מאוד את הנושא הזה? איזה רכיב בעולם? כי הדבר הזה שנקרא סמארטפון, נכון? הוא לא באמת טלפון. יש לו איזה מודול סלולרי, אבל הוא בעיקר מחשב. הסלולר הכי פשוט היום, יש לו כבר לפחות שתי ליבות, שני ג'יגה רם, ואחלה מערכת הפעלה שקוראים לאנדרואיד, אבל היא מערכת הפעלה לכל דבר, נכון? היא יודעת לתקשר עם המייל שלנו, עם חשבון הבנק שלנו, וכו' וכו' וכו'. אז תקיפות של אנשים פשוטים, רגילים, נהיו משהו שהוא נחלת הכלל. מי ראה אתמול לילה כלכלי? לא ראיתם. אז אתמול בלילה כלכלי הרימו להנחתה על הנושא הזה. אני עובר על כמה תמונות. אתם מכירים אותם? מכירים? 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 יופי. מה לא בסדר בתמונות האלה? מה לא בסדר בתמונות? איך? איזה חתימות? כן. מה לא נכון פה? נכון. בסדר? התמונות הן אגב, כמו שאתם רואים, הן אחד לאחד. לא, זה ככה נראה לוגין לגוגל. אין פה... זה לא מפוברק. וזה הלוגין של פייסבוק, וזה של בנק הפועלים, וזה של אייקלאוד. רק מה? לגוגל אין ORG. תסתכלו בכל הרקורדים של גוגל, אין להם דומיין שנגמר ב-ORG. גם לא היה ולא יהיה כנראה. לפייסבוק אין פייסבוק לוגין, אוקיי? יש facebook.com.
אין כזה דבר של לוגין, בסדר? לבנק הפועלים, אין דומיין של קום, יש להם רק COIL, אין להם קום, בדוק, תבדקו אחרי זה, בסדר? ול-iCloud, אין M-iCloud, בסדר? וזה דוגמה, למשל, להתקפות שחווים אנשים שהם לא אנשי ארגונים, הם לא אנשי ביטחון, הם סתם אנשים שגרים בסתם בית, בסתם מדינה, בסדר? ההתקפות האלה נקראות פישינג, פישינג ב-PH, בסדר? אבל התרגום של הדבר הזה הוא בעצם דיוג. זאת אומרת, אני מקבל איזושהי הודעה, על פי רוב היום אגב, לסמארטפון, מכיוון שתוקפים היום יודעים שאת רוב חיי אני מבלה בסמארטפון. מי פתח פייסבוק במחשב בשלוש שנים האחרונות? יש פה אחד כזה? אוקיי, יחיד ומיוחד. אפילו אני לא עושה את זה. אני, הכל בסמארט. הפייסבוק, הלינקדאין, הג'ימייל, הכל. לא זוכר, חוץ מלכתוב קוד, אני לא פותח מחשב. אין לי מה לעשות שם. כאילו לא באופן פרטי. בסדר? אז אנחנו מקבלים איזה הודעה, בדרך כלל זה איזה פופ-אפ, או לינק לאימייל שאומר, משהו השתנה בסיסמה, החשבון לא תקין, הוא התנתק לך, תלחץ על הלינק כדי לעשות ריקונקט. מה עושה בן אדם סביר? לוחץ על הלינק, למה? נכון, שאתה מקבל הודעה מפייסבוק, אגב, התקיפות החכמות היום זה פופ-אפ, שקופץ לך כמו אפליקציה. Disconnected, please enter password. מה אתה אומר? אוי הברוך, כל החיים שלי עכשיו, החשבון, 15 שנה, לוחץ, פסוורד, נכון? מקיש את הפסוורד, מה קורה? לוחץ אוקיי, ומה קורה? וזה מתחבר, נכון? חבר'ה, זה מתחבר. זה מתחבר לגמרי. לא יודע אם ראיתם פעם כזה דבר אמיתי, אני ראיתי, יותר מפעם אחת. זה מתחבר לגמרי לחשבון האמיתי. רק מה קרה ברקע? בדיוק. בהתחלה הופניתם לפייק כזה, בסדר? לאיזה פייק כזה, רוב האנשים הסבירים לא מסתכלים על כתובת URL. הם מסתכלים על הדף הכללי, הם רואים גרפיקה שהם מכירים, כן. נכון. אני חוויתי בדיוק את מה שאתה מתאר עכשיו, ככה אני לדוגמה שהתרגלתי עליכם ולא נכון. כרום גם הרבה פעמים כשהם כבר מזהים אתר שהוא כזה, אז הם מראש אומרים לך זה אתר, לא, אבל עדיין תוקפים יודעים להתגבר על זה. אגב, בגלל זה עולם המובייל הוא כבר הרבה יותר נוח לתקיפות האלה, כי חלק מהדברים לא עוברים דרך כרום, אלא דרך אפליקציות, נכון? לינקדאין זה אפליקציה. פייסבוק זה אפליקציה וכולי וכולי, בנק הפועלים זה אפליקציה, הכל אפליקטיבי. עכשיו, כשאתה מקבל את הפופ-אפ הזה, את האלר דיאלוג הזה ומכניס סיסמה ואחרי זה זה עובד, זה נראה לך בסדר. אז מה שקורה במאחורי הקלעים זה שאתם מגיעים לאיזה דף נחיתה כזה או כל דבר שהוא נראה נורמטיבי. אתה מכניס את הסיסמה, נכון? לוחץ אוקיי. מה שקורה זה שהתוקף כבר אגר את הסיסמה, שומר אותה בקובץ, והוא גם עושה מה שנקרא redirect, הוא כבר מפנה אותך לאתר האמיתי, בסדר? לפעמים הוא מצליח מה שנקרא לעשות injection, להזריק את הסיסמה, ואם לא, הוא מפנה אותך ואתה רואה שוב את הדף לוגין. כמה פעמים קרה לנו שהכנסנו סיסמה ולא היה לוגין? קורה, נכון? קורה לכולנו, כי טעינו. כי ה-X ליד ה-Y והסימן שאלה ליד ההשטג, ופספסנו, בטח בסמארט קייבורד. אז אנחנו עושים עוד פעם לוגין וזה עובד. וככה גונבים זהויות, זה יכול להתחיל מדברים לא ממש חשובים, נגיד כמו חשבון הג'ימייל שלך, בהנחה שאין שם שום דבר שהוא סודי, ואף אחד לא שומר סיסמאות בקובץ גלוי בג'ימייל שלו, בסדר? סתם מבאס. זה יכול להיות קצת יותר נורא מחשבון הפייסבוק שלך, כי אז מישהו משתלט עליו ומתחיל לפרסם כל מיני הודעות בשמך, וזה יכול להגיע לדברים מאוד מאוד חמורים. למשל, היה איזה סיפור, אני חושב שזה היה בארצות הברית, מישהו השתלט על חשבון פייסבוק של מישהו ואז התחיל לפרסם בשמו הודעת נאצה, הודעות נאצה על האסלאם. והאיש מצא, זה בעל החשבון האמיתי, מצא את עצמו מאוים מכל הכיוונים.
כי הוא התחיל לפרסם הודעות נאצה על האסלאם. וזה יכול להיגמר בזה שזה קרה לחשבון הבנק שלך, ואז זה באמת כבר, זה כבר שוס רציני. איבדת כסף, איבדת תיקי השקעות, לכו תדעו מה עוד. אחד הדברים אגב שתוקפים עושים מהר מאוד כשמשיגים את הסיסמה זה... בדיוק, הדבר השני שהם עושים אחרי שהם השיגו את הסיסמה זה לשנות לך את הסיסמה באתר האמיתי, או בתיבת מייל או מה שלא יהיה, ואז כבר באמת במצב קשה, כי אז אם אין לך איזושהי ישות לדבר איתה, כי בבנק זה קל, אבל בואו נדבר למשל על ג'ימייל, מישהו פעם הגיע לגוגל, מישהו מענה טלפוני? לא, נכון, אה? בארצות הברית. כן, רק שם. אבל נכון, בישראל אין, אין כזה. פייסבוק, ישראל, מישהו הצליח לדבר איתם פעם? נכון, גם לא תדברו איתם. וזה סיפור. בואו נראה איזה סרטון על, על פישינג. You've probably seen it. You receive an email from your bank or trusted company, and it's asking you for information. It looks real, but it's designed to fool you into handing over important information. This is a scam called phishing, and you need to avoid it. This is Phishing Scams in Plain English. Most of us have gotten used to doing business online. We buy and sell things. We have accounts with sensitive information. The risk of doing business online is low as long as you deal directly with organizations you trust. Problems occur when criminals impersonate these organizations and fool you into handing over sensitive information like account numbers, passwords, and PIN numbers. The key to avoiding this scam is awareness. Here's one example. You receive an email that looks like a trustworthy message from a bank. It asks you to click a link to verify information. You assume it's legit, so you click the link and log in to what appears to be your bank's website. At this point, the scam is complete. You've handed over your bank password to the crooks who can use it to take your money. Boo! They were able to fool you by impersonating the bank's website. There are a few keys to detecting phishing emails. They often try to scare you by saying your account has been accessed or security has been compromised. They also insist that you click a link to verify information or fill out a form. Do not click links or fill out forms in suspicious emails. The email may also have misspellings and call you something like valued customer. The crooks don't know your name. Remember, phishing emails may use the exact same logos, phone numbers, and addresses that appear on your statements or bills. Always be suspicious of an email that asks for your information. No exceptions. If you receive a phishing email, stay calm. There's no risk to receiving it. Just delete it. You can also safely report it by forwarding it to reportphishing@antiphishing.org or spam@uce.gov. If an email does lead you to a suspicious website, remember to look at the web address. The address in your browser should look familiar. If you suspect that criminals have your information, immediately contact organizations where you have accounts. To protect yourself in the long run, you might also consider anti-phishing software. Further, check your online accounts and credit reports regularly, and quickly report anything that is out of place. Phishing scams are a growing threat on the internet. By being aware of the scam, you can feel confident in working with companies online. Yay! I'm Lee LaFever, and this has been Phishing Scams in Plain English on The Common Craft Show. תכף נראה עוד אחד. מה שעוד מתפתח בכיוון הזה של פישינג, כן. כן, two-step verification זה נקרא. שזה מצוין. כן. Two-step verification זה עוזר, מכיוון שאז, בהנחה, עוד פעם, שכשנרשמת, הכנסת את הטלפון האמיתי שלך, שהוא באמת שלך. אז אם לתוקף אין את הדבר הזה ואין לו נגישות פיזית, נגיד שהתוקף זה לא שכן שלי או חבר שלי, אז יקשה עליו מאוד מאוד. למה? כי גוגל, אחרי שאתה רושם סיסמה, אומרים, שנייה, שולחים, נכון, מה-SMS-C, SMS code. ואתה צריך לזה, ורק אז זה יעבוד. אז כן, זה עוזר מאוד. אני מעריך שגם זה, כמו כל דבר בעולם הסייבר, הוא על זמן שאול. עוד 5-6 דקות גם זה בטח ייפרץ, אבל זה לא משנה, כרגע זה טוב. שמעתי שהגל פרצים בארצות הברית שהשתמש בדיוק בזה שהם התקשרו לחברות סלולר,
כן, גם, אבל זה, זה כבר, זה נקרא SE, Social Engineering, אז זה כבר משנה להם בטלפון, כנראה הוא לא איזה חכם גדול ולא וידע זהות ולא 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 ולא. כי עיקרון הדבר הזה, עוד פעם, בין לא לעשות לבין לעשות, הוא עדיף מכלום. אני התחלתי לדבר על שרשור, אז למשל, נכון שאנחנו מקבלים אימייל מחבר, כאילו מישהו שאנחנו מכירים, או וואטסאפ, אז אנחנו, נכון, כנראה נמהר יותר ללחוץ על מה שלא שלחו לנו, אז גם תוקפים כבר הבינו את זה, והיום מנסים לעשות התקפות, מה שנקרא, בשני שלבים. קודם כל, בכלל ללכת למעגל של החברים הקרוב, איך היום יודעים מעגלים של חברים? לא חסר, נכון? גוגל פלוס, לינקדאין, פייסבוק, מה שאתם רוצים. בשנייה הרי יודעים מי האנשים שמקיפים אותי, נכון? אז מנסים ללכת לשם, בסדר? להשתלט למישהו על האימייל שלו, ואז שאני אקבל את הלינק, כנראה שאני אראה מאבא את gmail.com, אני אלחץ, כי אני אגיד, מה, זה אבא שלי, אני סומך עליו, בסדר? אחד המקרים למשל שראיתי שביקשו ממני להסתכל עליו זה איזשהו פוליטיקאי במדינה אסיאתית שרץ לבחירות, אוקיי? מה שעשו לו זה דבר כזה, כנראה המתחרים שלו, הם רצו להביך אותו, והיה הרבה במה. אז אני אספר לכם מה היה שם, מה אנחנו ראינו כשהגענו לחקור את האירוע. המתחזים שלו עשו מה שאמרתי, הם אספו כנראה קצת מידע על מי מסתובב סביבו וזה, והגיעו לחוליה החלשה, כי תמיד יש חוליה חלשה. מישהו שמקורב אליו, מישהו שאמון עליו, ומישהו שכשהוא יקבל ממנו אימייל או מה שלא יהיה, הוא כנראה ילחץ על הלינק. אגב, יש איזה גרף הפוך, ליניארי הפוך, בין גובה האינסטנציה ליכולת התפעול. לא יודע אם נתקלתם בזה, אבל ככל שהאינסטנציה גבוהה יותר, התפעול נמוך יותר, והידע עוד יותר נמוך. ובדרך כלל זה כזה, תענה לאימייל, תלחץ על זה, אוקיי? אז מה שקרה זה שמצאו את אחד האימיילים, אחד העוזרים המאוד הנדימן שלו, שלחו לו אימייל, הוא כמובן נפל בטריק, והם השיגו את הסיסמה, השתלטו על המייל, ואז שלחו לו, בסדר? אימייל עם לינק. העוזר שקיבל, הסתכל, אמר, זה משה, לחץ על הלינק. מה שקרה, היה לו לאיש חשבון ב-iCloud, 65 ג'יגה, מלא בתמונות. תמונות לא יפות. ממש ממש לא יפות. גם כשאני ראיתי את התמונות, למרות שהוא אסיאתי והמנטליות היא אחרת, התמונות לא יפות. לא יפות, וכנראה לנשיאות הם לא יביאו אותו. אז 65 ג'יגה מהחשבון שוכפלו, רופלקו, והדבר הזה כמובן מצא את עצמו מסתובב ברחבי מדינתו, בעיתונים, במקומונים, באיפה שאתם רוצים. ברור לכם שהוא כבר לא נשיא, הוא גם לא יהיה נשיא, הוא בקושי פוליטיקאי, וזה מה שקורה מפישינג. אגב, כל השרשרת, אם תסתכלו, היא תמימה, היא הגיונית, שום דבר. רק אם מישהו היה עוצר שנייה להסתכל על הלינק, אוקיי? ולראות שזה לא iCloud, אלא מה שלא היה שם, F-Cloud, MyCloud וכולי. בואו נראה עוד איזה סרטון. In this short video, I'm going to show a real-world example of phishing, because I got a phishing email today. So phishing with a PH is an online activity where people try and steal your personal information. It's usually done with an email, when they get your email address from somewhere, and a fake website. So they make a fake website to try and trick you into typing in your personal information. It's much easier to hack a human being by tricking them than it is to hack into a computer, that's for sure. So let's have a look at the email I received today. I use Google Mail, and this is Google Mail, and I got sent an email today that said, suspicious login attempt denied. We detected an unsuccessful login attempt from an unfamiliar location. Now that scared me a bit, and I know that Google do send emails like this when someone tries to hack in to your email account. They let you know that it's happened, and that's a really useful service. But I don't believe this is a real email from Google. And one of the reasons I believe that is because I've checked the email address it came from. It came from donotreply@linux4.centraldnserver.com, which I've never heard of. I would expect an email from Google to include an address that ended with @google or gmail.com or .co.uk. I don't expect them to use such an obscure email address. So that's one thing that may be suspicious. The other thing that may be suspicious is that the link they want me to click on to type in my information
actually doesn't go to www.gmail.com, even though it looks like it does. If I hover over that link and look in the bottom left-hand corner of the screen, I can see it goes to secretsweightloss.org. So let's click on it and have a look. So it loads up a form that looks like Google Mail. It's got the Google Mail logo, but anyone can get that logo off the internet. And the boxes it asks you to fill in do look like Google, but anyone can make a blue rectangle. It's not difficult. So they want you to type in your username and your password and some other stuff, although they probably won't use that. They just need your username and password to get into your email and find out everything about you. But the clue up the top is that this address, this internet address, secretsweightloss.org, what has that got to do with Google Mail? Nothing at all. So I am very, very suspicious of this email, and for that reason, I'm not going to fill in this box, and I'm going to go back to my email, and in a moment I will click on this exclamation mark to report this as spam, which means that the real Gmail team can look into this and hopefully contact or shut down the people who are trying to trick me into giving them my personal details. And that's a real-world example of phishing. בואו נדבר על הדבר הבא, לילה כלכלי. בסדר? מישהו ראה אתמול? כן, מה? כן? תראה, יש איזה אחד בישראל, עכשיו הוא שר חינוך. היה לו סטארט-אפ לפני הרבה שנים. הוא יזם, זה לא שהוא איזה קוד רייטר, אבל הוא אחד היזמים. הם התחילו, למי שמכיר את הסיפור, או למי שלא, אני אספר, הם התחילו בכלל הסטארט-אפ שלהם היה לייצר משהו של חברות סליקה וכו' וכו'. באיזשהו שלב הם הגיעו, נגמר להם הסיד, וגם הרעיון לא כל כך תפס. ואז איכשהו הם הגיעו לקטע שהם הצליחו לזהות אתרי פישינג, ולייצר איזשהו בלקליסט מאוד גדול. לסטארט-אפ שלהם קראו סיוטה, ובסוף הוא גם נמכר בהרבה הרבה מיליונים, והיום הוא גם שר חינוך. אז קודם כל, יש באמת חברות, אגב, בין חברות שעוסקות בסקיוריטי, בסדר? בין אם זה גוגל ואוטלוק ויהו וסיסקו ומי שאתה רוצה, יש היום, וחברות האנטיווירוסים כמובן, יש שיירינג, חולקים מידע, למה? כי אם יש לי בלקליסט, מה אכפת לי כאילו להעביר אותו? זה רק יכול לעשות טוב. אז קודם כל, אני לא יודע, למי שלא כל כך מכיר מחשבים, מחשבים לא באמת חכמים, הם דבילים לחלוטין, הם עושים רק מה שאומרים להם. אם עכשיו אני אומר לך, עשה טובה, תכין לי כוס קפה, מה הסיכוי שאני אקבל כוס קפה? לא, עזוב, גבוה, נכון? למה? כי כולם יודעים שלך תעשה כוס קפה, אוקיי, קח כוס, שים בה מים חמים, שים כפית קפה, כפית סוכר, כנראה יצא איזה קפה כלשהו. מחשב שאתה אומר לו, תעשה בבקשה כוס קפה, אם לא כתבת לו את כל מה שצריך, הוא לא יעשה כוס קפה. אגב, אם גם לא כתבת את זה פרוצדורלית נכון, גם לא יהיה קפה. כי אם כתבת לו שים מים, קח כוס, זה לא יעבוד. אז כמו כל דבר, הדברים האלה, מה שנקרא, מפובלשים בעולם כל יום, כל היום, אבל תמיד יש את זה ש... אתה יודע, כך למשל, עכשיו סגרו את אתר סדרות. שמעתם? אתר סדרות. יש ישראלי שלא משתמש באתר סדרות. זה מה שאני אומר, סגרו את אתר סדרות זמנית לשלוש ורבע שניות, כי עד שהם עשו ריפלו גם כן מהדומיין הנוכחי לדומיין הבא, שבטח נמצא במרכז צפון דרום וייטנאם. ואז המחוקק הישראלי, חוץ מלעשות ככה, הוא לא יכול לעשות הרבה. כן, אבל הוא היה במדינה שכנראה אפשר היה לסגור. אז עכשיו הם העבירו את זה לבחריין. כן, זה לא... זה קל מאוד להתגבר. תראו, ההתקפה תמיד תשיג את הפיתוח וההגנה. למה? ככה זה. תוסף? אז גם בהנחה שהתוסף מעודכן. עכשיו אני אגיד לך את האמת על תוספים, אני לא שם אותם. אתה יודע מה התוסף הזה עוד עושה? מה עוד הוא מריץ? מה זה? לא, אני לא משתמש בתוספים. אני לא אוהב. אני לא יודע מה עוד הוא מריץ. עוד פעם, אנשים פה שכותבים קוד יודעים, נכון, יש לך, נכון, נגיד אתה מייצר בטן, שאתה לוחץ עליו, נכון, הוא נהיה ירוק, ושאתה לוחץ עוד פעם הוא נהיה אדום, נכון? אבל מה הבעיה הרי כשאני לוחץ הוא נהיה ירוק וכשאני לוחץ הוא נהיה עוד פעם ירוק? קיצור, חבר'ה, זה הכל עניין של קוד. זה קשקוש, כל ה-UI שאנחנו רואים, גרפיקה, user interface.
זה לא אמיתי הרי. מה שחשוב זה מה הולך שם למטה. יפה, אז התוספים האלה יכולים לעשות, כן, דבר טוב אחד ולתקוע אותך מצד השני. יש הרבה דברים. יש עוד פעם, תמיד כשאתם, אגב, כשאתם מקבלים משהו חינם שהוא מאוד אטרקטיבי, אז לפני שאתם משתמשים בו, גם תקראו עליו קצת ותראו למה זה הגיע לכם בחינם ומה קורה שם. תסתכלו על גוגל. גוגל מציעים את כל השירותים חינם, נכון? למה? כי הם כבר הפשיטו אותנו עד לעצמות. זה, ככה זה. אז ransomware, בואו נחזור לזה. הדבר הזה, אגב, חי, זה, קריפטולוקר, שמעתם? קריפטולוקר חי כבר מ-2013. כן, הוא, אגב, הרימו לי אתמול להנחתה, למה שאלתי על לילה כלכלי? שלשום, ייצוג אחד, לא, איזה חדשה, החבר קריפטולוקר, מ-2013. ייצוג אחד, שזו חברת ייצוג אומנים מהגדולות בארץ, מייצגים את אלמה זק ואני יודע מה, עוד, מי שאתם רוצים, כל ארץ נהדרת, כל מוניטה, כסף, מה שאתם רוצים, כל השחקנים הכי טובים שזה חוזים, כמה מרוויחים, בסדר, הכל, חטפו. את קריפטולוקר, 250 אלף שקל, רבע מיליון שקל, קבוצת האקרים אפגנית, אוקיי? נעלו להם את כל החוזים, נצפינו אותם, בסדר? ועכשיו לא תשלם, לא תקבל. עכשיו, שתבינו, לדבר הזה קוראים ransomware, בסדר? בגדול, הוא הומצא על ידי איזה אמריקאי חולה נפש בשנת 89, קראו לזה PC Cyborg, אבל בעצם השם שלו העממי היה AIDS. למה AIDS? כי הסוף של הסיפור הוא טוב, תפסו אותו, הוא החזיר את הכל, שחרר את הכל, בלה בלה בלה, ואת כל הכסף שהוא גנב הוא גם תרם למחקר ב-AIDS. אז ל-PC Cyborg קוראים בעצם AIDS. הדבר הזה שהיה מאוד מנוון ומאוד מאוד היסטורי, בעצם הייתה תוכנה שהוא כתב, היא הייתה מצפינה קבצים על המחשב, אז לא היה מה שנקרא Big Data וענן. זה היה שומר את זה מקומית במחשב שלך, ואם לא היית משלם כסף, אז הוא לא היה משחרר את זה. קריפטולוקר שהומצאה ב-2013 היא הרבה הרבה יותר רעה ואותה כבר אי אפשר לשחרר. זאת אומרת, אני אומר לכם באמת, אי אפשר את הדבר הזה לשחרר. למה? קודם כל, הדבר הזה מופץ כמובן כבר over the air. לא צריכים כבר להגיע אליך עם דיסק-און-קי או משהו כזה, זה מגיע דרך אימיילים, פופ-אפים, אקטיב-איקסים, אתרים מפוקפקים בחול של כל מיני דברים חינמים ומה שאתם רוצים, סרטים לא חינוכים, כל מיני כאלה דברים. הדבר הזה, כשהוא תופס את המחשב שלך, הוא יודע לעשות חיפוש רק על קבצים שמעניינים את התוקף. אגב, הדבר הזה עוד פעם מיועד לאזרח הרגיל, בסדר? כי משם בא הרבה מאוד כסף. הוא מחפש את הקבצים שנגמרים ב-TXT, doc, docx, ppt, pptx, jpeg, png, בלה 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 בלה. בסדר? מה שמעניין. כי מה שנגמר ב-DLL או ב-INI לא מעניין את ה... אותי, נכון? בתור יוזר, אני לא יודע אפילו מה זה. אבל JPEG מאוד מעניין אותי. הוא לוקח את כל הדברים האלה, ואז הוא מצפין אותם. איך הוא מצפין אותם? כן, זה כתוב פה. אבל גם אסימטרי. דיפי אלמן. מכירים? הצפנה, למה את מכירה את זה? אם את פה, למה את... כאילו, אם את מכירה את זה, למה את פה? אוקיי, מאיפה את מכירה הצפנה אסימטרית? זה של אנשי מקצוע. אוקיי. אז הצפנה אסימטרית אומר, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל בגדול זה אומר שיש מפתח שהוא נקרא פאבליקי. פאבליקי זה לא שהוא זז בעולם, אבל הוא גלוי. למשל, כשאני לוקח קובץ, מצפין אותו עם רר, עושה 1, 2, 3, 4 ושולח, זה הצפנה סימטרית. אני ואתה יודעים, 1, 2, 3, 4, נכון? ואם הוא הלך למקום אחר ומישהו יודע את זה, אז זה יפתח לו, נכון? בהצפנה אסימטרית זה אומר שיש מפתח אחד כזה, אבל יש עוד מפתח שנמצא רק אצלי, שבלעדיו אי אפשר לפתוח את הקובץ. אתה לא תצליח לפתוח למרות שאתה יודע 1, 2, 3, 4. כי יש עוד חתיכה, 5, 7, 8, שהיא נמצאת רק אצלי. קיצור, הדבר הזה מצפין בהצפנה אסימטרית, אחת הולכת אליך למחשב, והשנייה נשמרת בשרת, שרת מוגן. עכשיו, אחרי שאתה חוטף את הדבר הזה, לא קורה כלום אגב על המחשב תוך כדי, הוא מצפין ועובד וכו' וכו' וכו'. ואז אתה הולך לישון, מה עושים כשהולכים לישון? או ריסטארט או שאט דאון, נכון? כשאתה קם בבוקר, אז אתה פותח את המחשב, אז יש לך הודעה כזאת חמודה, זו הודעה, היא גם לא השתנתה אגב מ-2013.
הם כל כך רווחיים שהם לא שינו כלום. והם גם כבר בנצ'מארק, כאילו למה לשנות? זה מותג, זה כמו גוגל. הדבר הזה אגב צבר מיליארדי רווחים מ-2013. זה אין סוף רווחים. קיצור, אתה מקבל את ההודעה הזו, שאומרת, זה אגב שעון, פה יש מלא זמן. היום זה כבר ירד למשהו כמו, יש לך 24 שעות לשלם ביטקוין אחד, שזה משהו כמו 514 דולר. לא שילמת עוד 24 שעות, זה מכפיל את עצמו פי 10 ביטקוין, 5,000 דולר. 5,000 דולר, חבר'ה, זה כבר לא צחוק. אני אגב, בהיותי קמצן גם 514 זה הרבה בשבילי, אבל 5,000 דולר זה כבר ממש לא מצחיק. זה יותר מחודש עבודה, כי משכורת מקבלים בברוטו, אוקיי? אז נטו של 5,000 דולר זה כבר הרבה יותר מחודש עבודה. זה המון כסף. ואם לא שילמת בעוד 24 שעות, זה יכפיל את עצמו בעוד פי 10 ועוד. עכשיו, מה זה יוצר אצל היוזר? לחץ, לחץ אטומי. עכשיו, האיומים שלהם הם גם באמת מממשים אותם. הם לא אומרים סתם, זה באמת מכפיל את עצמו. ואם אתה לא משלם, אתה תשלם יותר ויותר ויותר. זה אחד. שתיים, החלטת לשלם, כמובן שמשלם בביטקוין, גם לזה לא ניכנס, אבל זה הרבה אנונימי. אתה שולח אותו לאן שהוא, אתה לא יודע לאן, ומי הולך לקבל אותו? רגע, על זה נדבר, ידעתי, תודה, הזמנתי אותו מראש. זה נכון שיש קבוצות האקרים שהם באמת תינופות המין האנושי ולא פותחים, אבל הטובים, הטובים באמת, כן פותחים. אתה יודע למה? אמרתי, לא צחקתי, זה מותג. קבוצת האקרים שרוצה לעשות כסף, אז אתה יודע, גם בעולם הפשע יש קוד, נכון, אתי? הם אומרים, רגע, אם אתה תשלם, אז, לא, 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 אתם לא מבינים את המכניזם. אנחנו באמת נפתח לך את הקבצים. אתה תספר לחבר שלך וכו' וכו'. מתישהו, הרבה מאוד אנשים ידעו שאני, נגיד, אייטים, אני תוקע אותך, אבל אני גם פותח. אז כדאי לשלם. אז אני אומר לך שהרוב ממתגים את עצמם, ככאלה, הם כן פותחים, הם מקימים, תקשיב, הם מקימים אתרים כל כך חכמים לזה, השרתים שלהם מוגנים בערך כמו גוגל, איפה שהם מכניסים את ה-private key, אוקיי, שמתאים רק לך. כשאתה עושה לוגין, הם נותנים לך פה, אתה רואה? יש פה איזה URL, תגלוש. כשאתה גולש, אתה מדביק עוד איזה string, עוד איזשהו מספר מזהה, אשכרה, customer ID. בסדר? ואז הם אומרים לך, אתה מספר זה וזה, אין בעיה, אתה חייב לנו כך וכך ביטקוין. לא, לא, תקשיב, זה עובד, אני אומר לך, זה עובד אמיתי ככה. שילמת, אחרי ששילמת בביטקוין, יש גם, הם אומרים לך איפה לשלם, באיזה אתר, אתה מדביק להם את ההוכחה ששילמת, ואתה באמת מקבל את המפתח, ואתה פותח את הקבצים. על פי רוב, עוד פעם, האלה שהם, מה שנקרא, אנשי מקצוע אגונים, אבל מתונפים, לא חוזרים אליך. זאת אומרת, עשו עליך רווח. תחשוב, גם 500 דולר זה הרבה. אם באמת עשית שטות והגעת לפי 10, אז זה כבר הרבה מאוד כסף. ואני אומר לך, יש להם לרובם נטייה אמיתית למתג את עצמם ככאלה שתוקעים אותך, אבל גם בסוף, למה עוד פעם? כי אומרים, אם אני אעשה את זה פעם אחת, בסדר? ואתה תגיד אלה לא, אז בפעם הבאה כבר לא ישלמו לי, אוקיי? אז זה הקטע. זה לא חוקי. אגב, הקבוצה, בשנת 2014, הממשל האמריקאי עשה מבצע ענק על הדבר הזה, ומצאו את אחת הקבוצות הגדולות ברוסיה, שהשתמשו בקריפטו לוקר. מה שהממשל האמריקאי עשה, אחרי שהוא השיג גם את הקוד וגם פרצו להם לאתרים, אז הם גם פיבלשו את כל המפתחות, זאת אומרת, הם לקחו את הכל, פתחו אתר של American Government, ואמרו לכל אחד שניזוק, שיביא את ה-Customer ID שלו, והוא יקבל את המפתח, ואז הם באמת פתחו. אבל עוד פעם, עדיין קריפטו-לוקר עובד, זה עדיין איום, והנה, נכון לאתמול, אז עוד פעם, ייצוג אחד בישראל, לפני, לא יודע, משהו כמו 48 שעות, גג 72, חטפו קריפטו-לוקר, ועכשיו, ואני אומר לך, יש פה עוד קטע. אם למשל תנסה לחבות את המכונה ולהוציא את ההארד דיסק, זה לא יעזור לך, כי אין לך את עוד פעם, את ה-private key. זאת אומרת, אין שום דרך שידועה היום בעולם הסייבר לשחרר את הדבר הזה באמת.
בסדר, אבל עוד פעם, תראה. כן, העניין הוא בהצפנות אסימטריות, שאם עשו אותה כמו שצריך, והיום עוד פעם, היום לחולל מפתח RSA, מה שנקרא on the fly, זה כבר לא כזה כמו פעם, לא צריך יכולת מחשוב גדולה, היא הרי אצלך בבית. זאת אומרת, מאבד i5 עם 4 ג'יגרם, זה מספיק בשביל הדבר הזה לעשות זה בשנייה ורבע, והבעיה עוד פעם עם הצפנות אסימטריות זה ש-once אין לך את ה-private key, את המפתח, את השני, אתה לא תצליח לפתוח את זה. לא משנה כמה הוקוס פוקוס תעשה שום דרך. תקשיב, 2013, 2014, הממשל האמריקאי עשה, וזה עדיין עובד. למה? עוד פעם, כי אם התוקף עבד טוב ושמר את המפתח המוצפן בשרת מוגן, אתה לא תצליח לשחרר את זה, לא יעזור כלום. זה משהו אחר. אז אנחנו נכנסים לעולם הגיבויים. אז גיבוי כן, אבל גם. הדבר הזה, אגב, כשהוא במוטציות היותר רחמות שלו, יודע גם להתפשט דרך או הרשת או דרך התקנים. אז אם למשל הגיבוי שלך הוא גם, הדבר הזה, אגב, הקוד הזה רץ בעיקר על Windows. בסדר? וזה היה רמז. אז אם למשל הגיבוי שלך הוא גם על Windows, אז זה יזלוג גם לשם. יש לך תיקייה על המחשב? זה יוצפן שמה. אתה יודע למה? זה לא בגללך, זה בגלל דרופבוקס. יש להם רולבק. כן. נכון? כן. אבל זה לא בגלל, אני אומר עוד פעם, אתה, כשלך יש תיקייה משותפת על המחשב, לא משנה לאן, זה גם שמה. זה הלך גם לשם. מה אתה אומר על הפתרון של אתמול של החברה הישראלית סייברבוקס? עזוב, יש לי פתרון שלי. לא קונה פתרונות מאחרים. אני לא יודע, אני מוכר את הפתרון שלי בזול לאללה. באמת? בטח. זה לא איזה גליק גדול. זה קצת ידע, אתה יודע. זה אגב, הדגמה איך הקריפטולוקר הזה עובד. זה לא קריפטולוקר האמיתי, אבל למי שלא מכיר, אז ככה זה עובד. יש פה קבצים, בסדר? אתה רוצה לגשת, ואין תמונות, אין מסמכים, אין כלום. עכשיו זה, אתה הולך לאתר של התוקף, צורך העניין, קסטומר ID, מוכיח לו שילמת, אומר לך, סבבה, הנה, קח מפתח. הוא גם מנפק לך את התוכנה שהיא עושה, מה שנקרא גם D-Crypt, לא רק N-Crypt. הנה, הכל בסדר. מה זה? תיאורטית כן, עוד פעם, הדבר הנכון הוא, אחרי ששחררת את המחשב שלך, ממש שנייה אחרי, נתק אותו מהרשת, אוקיי? לך תגבה את הקבצים עוד פעם, אל תעשה קופי, כי יכול להיות שאתה מעתיק גם, עוד פעם, בשיטה מסוימת, אבל תיאורטית כן, כל עוד, אתה יודע, כל עוד זה חי, הוא יכול לתקוף עוד פעם. אתה יודע, עד שלא ניקי, זה כמו חדר. עד שלא שאבת אותו בפינות, אתה לא יכול להגיד שאין אבק בפינות, נכון? זה שעשית פה מטטה ברצפה במרכזי, זה לא אומר כלום. מה זאת אומרת? לא. זהו קצת ככה על התקפות של, עוד פעם, של אנשים פשוטים. אני חושב שיש המון המון אזרחים שחוו כאלה דברים, עוד פעם, לאו דווקא ששילמו כסף, אבל שנגנבו להם זהויות פייסבוק, חשבונות אימייל וכולי, פיגועי פייסבוק, אתם מכירים? אז זה אחת התופעות המדאיגות, אתה חווה כזה דבר, ואז אתה מוצא את עצמך פתאום, לא יודע מה, מפורסם ברשת בכל מיני הודעות שלא התכוונת וכולי. זהו, עוד שאלות, עוד משהו? כן. כן, ברור. מה, פה? אנחנו לא עכשיו, תבואו לקורס, יש פתרונות. לא יודע. אני יכול להגיד לך ככה, אין לי ספק שכוונתו של בנק לאומי היא כוונה טובה.
אין ספק. הם רוצים לייצר עוד וריאנט שבו יאבטחו את המכשיר. עכשיו, איפה הבעיה פה? כשאתה רוצה לעשות מה שנקרא full security, אתה צריך שני דברים, בעיקר, לא כמו בצהל, שלושה, שניים. אחד, המכונה צריכה להיות מאובטחת, ושתיים, הווייר, מה שנקרא. תווך התקשורת, אוקיי? בנק לאומי, מכיוון שזה אפליקציה רשתית, אנחנו מסכימים עם זה, נכון? קליינט סרבר, היא מאבטחת את כל תווך התקשורת ואת המכונה בבנק לאומי. הטלפון שלך, שזה הרכיב החסר פה, הוא לא מאובטח, נכון? הוא לא מאובטח ברמה כזו, למה? הוא לא עולה מנקי, מה שנקרא. אני נכנס פה קצת למושגים שבטח האנשים פה, חלקם עכשיו זה סימן שאלה בשבילהם, אבל תבואו לקורס, אז תבינו. הוא לא עולה מנקי, בסדר? הוא מלא בהיסטוריה של השד יודע מה. אתה גולש איתו לעוד כל מיני אתרים פחות מוסריים, חינמים, בדרך כלל דוברי גרמנית, בסדר? שיש להם נטייה, אגב, להציע לך כל מיני בנרים ועדונים שיתנו לך עוד כמה פיצ'רים בחינם, והפיצ'רים האלה עולים כסף שאתה לא יודע עליו, וכו' וכו' וכו'. אז אתה מבין שהבעיה היא בכלל לא בבנק לאומי. הבעיה היא שהמכשיר שלך, שהוא המכונה שמריצה את העסק, היא הבעיה, אתה לא יודע להגיד מה באמת קורה בה ברגע נתון. וזו אחת הבעיות, עוד פעם, בסקיוריטי, כשאתה אומר, אני רוצה לעשות משהו שהוא full security, אני צריך לדאוג לכל התווך. קליינט, ווייר, סרבר. עכשיו, בנק לאומי, הם לא ידאגו לטלפון שלך ולא שלי, זה באמת לא עבודה שלהם. ולכן, כשאתה אומר, בוא נשים טביעת אצבע, הבעיה היא לא עם בנק לאומי בכלל, הבעיה היא באמת, לאן זה עוד הולך? כי עכשיו יכול להיות שיש עוד איזה שלושה מאזינים ממקומות אחרים, מהאתרים האלה עם הגרמנית, שגם מחכים לדבר הזה, כי בכלל האתרים האלה הם איזה מלכודת דבש של קבוצת האקרים מאוקראינה שרוצים את הטביעת אצבע כדי אחרי זה להשתמש בה במאגר הביומטרי של. ואתה מבין, זה שרשראות הדברים האלה.